אנחנו בפרק ד' של מסילת ישרים, שהוא בעצם הפרק השלישי שעוסק בנושא של מה שנקרא זהירות. זהירות. עכשיו, בטרמינולוגיה של הרמח"ל, המילה זהירות משמעותה התבוננות ופיקוח לפני ביצוע של כל פעולה. אנחנו עושים כל מיני דברים, הרבה דברים, במהלך היום. רוב הדברים שאנחנו עושים אנחנו בכלל לא חושבים, אלא פשוט מתוך השגרה ומתוך האינסטינקט ומתוך... לא מפקחים על הדברים, לא מתנהלים באופן מבוקר ומפוקח. אז בשני הפרקים שקדמו לפרק שנראה היום, הוא דיבר על המושג שנקרא זהירות, דהיינו, אדם שיש לו אחריות על החיים שלו ושל... יש לו מטרה ויעד והוא מחושב ומתוכנן, צריך לנקוט במה שהוא קורא זהירות, שעניינה התבוננות ופיקוח. התבוננות זאת אומרת, ברור לגמרי לאן, מה היעד, מה רוצים, והפיקוח הוא שאחרי שהיעד ברור, מתנהלים בהתאם ליעד ולא עושים דברים מיותרים או דברים שמשיגים מן היעד. בצורה כזאת בעצם אתה מפיק תועלת נכונה תוך כדי תכנון ופיקוח על הפעילות. אז היו הרבה דברים שנאמרו ונלמדו בפרקים הקודמים, אנחנו לא יכולים עכשיו לחזור, אנחנו מתחילים את הפרק הזה, פרק ד', הכותרת שלו היא בדרך קניית הזהירות. כי זה לא דבר פשוט לעצור באמצע החיים ולהתחיל עכשיו את כל הדברים שעשינו והתרגלנו ועשינו בצורה לא מחושבת, לחשב אותם, להתחיל לראות, להתחיל, כאילו מה שנקרא לקחת את ה... לקחת את עצמך בידיים. זה לא פשוט. אז הוא הולך ללמד אותנו עכשיו בפרק הזה, איך קונים את המעלה הזאת, את המדרגה הזאת של תכנון ופיקוח. אז זה הכותרת. בדרך קניית הזהירות. האופן שבו האדם יכול, ובעצם הוא מדבר כאן על ההטענה של המנוע, הסטארטר, של מאיפה אתה לוקח את המוטיבציה לשנות דברים בהתאם לתכלית מחושבת. אז בואו נראה. הנה, מה שמביא את האדם על דרך כלל אל הזהירות, הוא לימוד התורה. פירוש המילה תורה, הזכרתי את זה בעבר יותר מפעם אחת, אבל חשוב לחזור על זה שוב ושוב ושוב, מכיוון שמדובר במילה נדושה, שבדרך כלל כל אחד יש לו את האסוציאציה שלו עם ההבנה של המשמעות של המילה. פירוש המילה תורה זה הוראות. זה פירוש המילה. תורה לי את הדרך, הוראה, מורה, תורה, להורות. מתי צריכים הוראות? כשלא יודעים לבד. אני תמיד נותן את הדוגמה של GPS. היום כולם נוסעים עם GPS. כבר קשה לדמיין איך נסענו לפני ה-GPS. היו קוראים מפות וטועים בדרך ושואלים... אוקיי, GPS. עכשיו, מתי אנחנו משתמשים עם GPS? כשאנחנו מגיעים למחוזות בלתי מוכרים. אם יש לי רוטינה שאני הולך אותה כל יום, או נוסע אותה כל יום, אני לא משתמש ב-GPS. אלא אם כן אני רוצה עזרה מפני מערבים של שוטרים ולחץ תנועה, אבל כדי להכיר את הדרך אני לא צריך את ה-GPS כשהדברים מוכרים. לכן, הוראות נדרשות כשאתה לא יודע לבד. כמו שאמרתי קודם, אנחנו פועלים על אוטומט בגלל הרגלים שנרכשו במהלך החיים, וככל שאתה מבוגר יותר, אז ההרגלים שלך יותר חקוקים וטבועים. עכשיו, ההרגלים האלה לא נקנו אף פעם אצל רוב האנשים, אצל רוב מוחץ של האנשים, בצורה מושכלת ומתוכננת. איך התרגלנו? למה התרגלנו לעשות כך או כך או כך או כך? האם באמת ישבנו וחשבנו, אוקיי, בוא נבחן את האפשרויות השונות, נראה כל אחת, נראה אם היא נכונה או לא נכונה, ונאמץ לעצמנו את זאת שנראית הכי מתקבלת על הדעת. לא ככה מתקבלים הרגלים אצל האנשים. אנשים התרגלו כי החברה מסביבם ככה נהגה, ההורים שלהם לימדו אותם כך,
החברים השפיעו, אני יודע מה, קראו ספרים, ראו סרטים, ראו טלוויזיה, זה הדבר שגרם או עיצב בעצם את ההנהגה, את ההתנהגות שלנו, את ההרגלים שלנו. וזה מוביל אותנו למקום שעכשיו אנחנו רוצים לעצור ולעשות חושבים על כל ההרגלים הטריוויאליים והאוטומטיים שלנו ולשאול האם הם נכונים, האם הם לא נכונים, לאן הם מובילים, האם הם כולם מתוזמנים, מחוברים ביחד בצורה של תוכנית שמובילה ליעד מוגדר? לא, לא. כל אחד יש לו הרגלים כאלה והרגלים אחרים, אין איזה קשר הרמוני ביניהם. לכן צריך תורה. תורה זה הוראות. ההוראות הן קודם כל מה היעד. ונזכור, אנחנו עכשיו נמצאים בפרק הרביעי של הספר. הפרק הראשון עסק בדיוק בשאלה, מה היעד? מה התכלית? צריך שיתברר אצל האדם מה משמעות הקיום. זה הדבר הראשון. אחרי שאני יודע ומתברר לי, וזה תהליך ברור, מה תכלית החיים? מה תכלית החיים? זה היעד. אז קודם כל תברר מהי תכלית החיים. עכשיו, אחרי שאתה יודע מה התכלית, אם אתה יודע, את כל הפעולות שאמורות להוביל לשם, תתחיל לאמץ ולייעל ולבחון, וזה נקרא תורה מביאה לידי זהירות. כשאתה לומד את התורה ואתה לומד את המשמעות של התכלית, והתכלית יכולה להימצא, וכבר אני לא אחזור על דברים שדיברנו בעבר, תכלית של כל דבר נמצאת בו מחוצה לו וקודמת לו, ואת התכלית קובע בורא הבריאה, בורא העולם. הוא קבע את התכלית. עכשיו אנחנו צריכים ללמוד מהי התכלית, ובהתאם זה להתנהל. לכן רק תורה מביאה לידי זהירות. כי בלי תורה, למה שתיזהר? כלומר, למה שתפקח? ולמה שתתבונן? הרי אם ברגע שהתכלית או לא התכלית, המטרה שלך בחיים היא שרירותית, אז כל דבר טוב. אין דבר לא טוב. גם זה טוב, גם זה טוב, וגם זה טוב. אם יש יעד מוגדר, אז שם אתה צריך לראות מה מתאים ומה לא מתאים, מה נכון ומה לא נכון, מה מקדם אותך ומה לא מקדם אותך. אז זה מה שהוא אומר. בדרך כלל, כלומר באופן כללי, יש פה פרטים, אבל ברמה של הכלל, מה שמביא את האדם אל הזהירות הוא לימוד התורה. והוא מה שאמר רבי פנחס בתחילת הברייתא, שהוא ציטט בהקדמה, תורה מביאה לידי זהירות. רק התורה או ההוראות, בדבר יעד מוגדר והדרך להגיע אליו היא זו מה שמביאה לידי זהירות. זה באופן כללי. אמנם, על דרך פרט, עכשיו הוא עובר מן הכלל אל הפרט, המביא לזה הוא ההתבוננות על חומר העבודה אשר חייב באדם ועומק הדין עליה. בואו ננסה להבין את זה. על דרך פרט, באופן פרטני, ההתבוננות. ההתבוננות זה הביקורת המחשבתית. ההתבוננות ביקורת מחשבתית, על חומר העבודה אשר חייב באדם. ושוב, מי שלמד את הפרק הראשון, הדברים יהיו יותר פשוטים, מי שלא, אני אנסה לתמצת את זה בקצרה. מה זה העבודה אשר חייב באדם? אז זה דברים מאוד עמוקים שנמצאים בתורת הקבלה ובמחשבה היהודית. אנחנו נמצאים בעולם לצורך סיבה. אנחנו לא נמצאים פה במקרה. יש לנו תפקיד, לכל אחד ואחד מאיתנו יש תפקיד, ולכל אחד יש את התפקיד שלו. כלומר, באופן כללי יש תפקיד לכלל בני האדם בעולם. באופן כללי יש תפקיד לכלל עם ישראל כאומה בתוך אומות העולם. אבל באופן פרטי, לכל אדם יש תכלית. והתכלית הזאת קשורה למאמץ. זאת העבודה. בגדול, אני רק אסכם את זה. כאמור, אני אסכם את זה במילים של פשט, במילים שלנו, דברים מאוד עמוקים שנמצאים בתורת הקבלה. האדם מורכב מגוף ומנשמה. הגוף זה גוף, ובגוף, עם כל התחכום המדהים שיש בגוף מבחינה ביולוגית, טכנית, מותר האדם מן הבהמה העין. אין הבדל במהות בין גוף האדם לגוף החיה. ההבדל המהותי זה התוכן הפנימי של האדם, וזה הנשמה. עכשיו, מה שמבואר בתורת הקבלה זה כך, שכל נשמה יש לה פוטנציאל עצום. כשהיא נמצאת בתוך הגוף, הקדוש ברוך הוא מכניס את הנשמה לתוך הגוף, וזה היווצרות האדם, נוצר פה קונפליקט בלתי אפשרי באופן ההתנהלות של שני החלקים האלה גם יחד, הגוף והנשמה.
הם לא חלקים שבאופן טבעי, שני החלקים האלה, שני המהויות האלה, שתי המהויות האלה הם לא שתי מהויות שבאופן טבעי יש ביניהם הרמוניה. זאת עבודה עצומה לייצר הרמוניה בין הממד הרוחני באדם לממד הפיזי. וזאת עבודת האדם בעולמו. אבל, הואיל ולכל אדם יש גוף אחר, ובעיקר נשמה אחרת, הרי שעל זה נאמר שכל אדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם. האספקט שאני רוצה להדגיש פה עכשיו, זה שמאז בריאת העולם, עד אחרית הימים, לא יהיו שני אנשים שמזיגת כוחות הגוף והנפש שלהם זהה לגמרי. בלתי אפשרי. כל אדם הוא ייחודי. גם לא תאומים זהים. כי אנחנו לא מדברים פה על הגוף ועל הדמיון הפיזי הטכני. אנחנו מדברים על מזיגת כוחות הגוף והנפש. ולכן, האדם בעצם בפשטות נדרש לבנות את האישיות שלו. לבנות את עצמו בצורה שהוא יתייחס, באופן שהוא יתייחס לשני החלקים, לחלק הפיזי ולחלק הרוחני, ואם הוא ינהל אותם נכון, והם שונים, הם שונים מהותית זה מזה, והם שונים מכל דוגמה אחרת בעולם, כי יש הרבה אנשים, אבל כל אחד הוא עולם בפני עצמו. ולכן עבודת האדם בעולמו זה לבנות בצורה בריאה, מאוזנת ונכונה, את שיתוף הפעולה וההרמוניה בין הגוף לבין הנשמה. וזאת עבודה. וזאת עבודה. ועל זה כתוב, אדם לעמל יולד. אנחנו לא פה בפיקניק, אנחנו לא פה בחופשה, אנחנו פה בעבודה. העבודה מתחילה מהרגע שהאדם עומד על דעתו, כלומר גיל בר מצווה בת מצווה, עד הרגע האחרון שהנשמה באפינו. זאת העבודה, והעבודה היא להוציא את הפוטנציאל שקיים בגוף ובנשמה מן הכוח אל הפועל. זאת העבודה. עכשיו, העבודה הזאת היא העבודה המשמעותית היחידה שהאדם צריך להתעסק בה בימי חייו בעולם הזה. כמובן, לאדם יש גוף, הגוף צריך לתדלק אותו, לתחזק אותו, אז צריך לאכול וצריך לשתות וצריך לעבוד כדי שיהיה אוכל, כדי שיהיה שתייה, כדי שיהיה מבנה שנוכל לגור בו. כל הדברים האלה הם כורח, אבל כורח טכני לחלוטין, רק כדי לקיים את הגוף. אבל בשביל מה הגוף צריך להתקיים? כדי להיות שותף לנשמה ולבוא לידי ביטוי, ולהביא לידי ביטוי את הפוטנציאל הגלום באדם. ולכן כשאנחנו מדברים על עבודה, אנחנו לא מדברים על כך שאדם קם בבוקר והולך לעבודה. אנחנו מדברים על כך שהאדם חי כדי לעבוד לאורך כל היממה, לאורך כל השנה, לאורך כל החיים. זאת העבודה. העבודה הזאת היא עבודה נכבדה. כשהוא אומר פה חומר, הוא מדבר על חומרה. חומרה זה חשיבות. חשיבות העבודה. ועכשיו, אמנם, על דרך פרט, המביא לזה, מה יגרום לאדם? הרי האדם הוא בטלן. בואו נזכור. הגוף של האדם הוא חומר. החומר הוא עצל. החומר הוא אפר מן האדמה. האפר זה שורש העצלות, מגלה רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, שתכונת העצלות באדם מגיעה מכובד הגוף, מכובד האפר. האפר תמיד למטה, רוצה תמיד לנוח ולא להתאמץ. אבל האפר הוא חומר גלם מדהים, שאם אתה באמת משתמש בו נכון, אתה יכול לקחת אפר ולזרוע בו זרעים ולהצמיח פירות מדהימים. לכן האדם נקרא אדם על שם האדמה, אבל הוא זקוק למוטיבציה לפעול, והאדם ביסודו הוא בטלן. מה יגרום לו להבין ביסודו, ביסוד חומרו, הוא בטלן. מה יגרום לו לרצות לעשות משהו? ההתבוננות. ההתבוננות מגיעה מהשכל. השכל היא לא פונקציה של הגוף. השכל הצרוף זה פונקציה של הנשמה. ולכן, הפעלת הנשמה, הפעלת ההתבוננות, היא זו שתביא לאדם, המביא לזה, זה ההתבוננות על חומר העבודה של חייו באדם, על חשיבות העבודה. חשיבותה, בעצם שוב, התכלית של הכל זה להוציא את הפוטנציאל הגלום באדם מן הכוח אל הפועל. עכשיו, ככל שאתה מתבונן בדבר יותר ומבין אותו באופן יותר יסודי, זה נותן לך דלק, זה נותן לך מוטיבציה לפעול. ועומק הדין עליה. עכשיו, זה לא צחוק, זה לא, תשמע, יש לך פוטנציאל, בבקשה, תוציא אותו מן הכוח אל הפועל. עשית, יופי, לא עשית, זה גם בסדר. לא, זה לא נכון. לא עשית, זה לא בסדר. ולא רק שזה לא בסדר,
זה כרוך בזה, יש לזה השלכות, יש לזה אימפליקציה. אם לא תעשה, אז אתה עתיד לתת את הדין. מה זאת אומרת לתת את הדין? לא לפני בית דין, כן לפני בית דין, אבל אתה עתיד לתת את הדין לעצמך. זאת אומרת, אם עשית או בנית את עצמך, אז יופי. אם לא עשית את זה, זה לא דבר פשוט, זה דבר חמור מאוד. חייב באדם ועומק הדין עליה. אוקיי, אז זה ההתבוננות. להבין למה זה חשוב, להבין שזה לא צחוק, שיש השלכה לי אם כן עשיתי או לא עשיתי, כן התאמצתי, כן הוצאתי מן הכוח אל הפועל, כן או לא. ויצא לו זה, עכשיו איך מתבוננים? ויצא לו זה מן העיון במעשים הכתובים בספרי הקודש, ומן הלימוד במאמרי החכמים, זיכרונם לברכה. וכאן אומר לנו דבר מעניין. התורה, התנ"ך בכלל. מה זה התנ"ך? אז להוציא מהתפיסה הילדותית מאוד והכפרנית, שהתנ"ך מספר סיפורים על ההיסטוריה של מה היה ומה לא היה, מה היה עם אברהם ועם יצחק ועם יעקב, סיפור של היסטוריה. מי שמסתכל ככה על התנ"ך, אז אני לא רוצה להגיד מה רבי שמעון בר יוחאי אומר עליו. בזוהר כתוב, מי שמסתכל על התנ"ך בתור סיפורים, רבי שמעון בר יוחאי, אני מצטט אותו, טיפח רוחו. שתצא לו הנשמה מהגוף, הוא לא ראוי לרגע אחד של חיים. ככה רבי שמעון בר יוחאי. התורה זה לא סיפורים. התורה היא דבר האלוקים. וידבר השם אל משה לאמור. זה דבר הבורא. וכשהתורה מספרת לנו מה קרה בעולם, היא לא מספרת לנו רק שנדע את העובדות ההיסטוריות. בעיקר התורה מלמדת אותנו את סוד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא את הבריאה. זאת אומרת, ושוב, זה דברים עמוקים, אני אומר אותם בקצרה רבה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את האדם, והוא נתן לאדם, רק לאדם, את זכות הבחירה. הבחירה החופשית. כביכול, כל דבר בעולם, חוץ מהאדם, מוכתב באופן מוחלט, צורת התנהגותו והתנהלותו, מחוצה לו, באופן מוכרח. וזה הדבר שנקרא טבע. טבע וחוקי הטבע. חוקי הטבע מכתיבים באופן מדויק לחלוטין איך כל אלמנט ביוניברס מתנהל ופועל. אין לו בחירה לשום אלמנט ביוניברס. הוא חייב להתנהל בצורה הזאת כשזה מוכתב לו על ידי חוקי הטבע. החריג היחיד זה האדם בדברים מסוימים. רק לאדם יש בחירה. בחירה זאת אומרת שהוא יכול לעמוד בפני סיטואציה, כשיש לו אפשרות להתייחס אליה כך או אחרת, ורק הוא ברצונו בוחר להתייחס כך או בדיוק הפוך מכך. אין אופציה כזאת לשום אלמנט ביוניברס. כל האלמנטים בבריאה מחויבים להתנהל באופן אחד, ברור, חד משמעי. רק לאדם יש בחירה. ולכן הבחירה היא לא רק מתנה, אלא בעיקר אחריות. אם בחרת נכון או טוב, הקרדיט כולו שלך, אתה יודע למה? רק בגלל דבר אחד, שהרי יכולת לבחור אחרת. ואם בחרת רע, כל האחריות היא עליך. למה? כי זה בחירה שלך, כי יכולת לבחור אחרת. לכן הבחירה היא אחריות עצומה. זה לא רק מתנה. זאת אחריות, אני קובע. ואתם יודעים יותר מזה מה זה אומר. שכביכול, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא כביכול, חלילה, זה לא באמת כך, אבל כביכול, לקח סיכון, שהרי הוא מלך העולם, הוא שולט על כל הבריאה, הוא ברא את הטבע ואת חוקי הטבע, והכל מתנהל בהתאם לחוקי הטבע שאותם הוא חקק. ברגע שהוא ברא פה יצור אחד, ונתן לו בחירה חופשית, אם הבחירה היא באמת חופשית, פירושה של דבר שהאדם הזה יכול להתנהג בבחירתו בניגוד לרצון השם. אז זה כאילו ריסק של הבורא. כאילו יש פה איזה שחקן שלא ברור איך הוא יתנהל. הוא יכול להתנהל כך, הוא יכול להתנהל אחרת. ואם הבחירה היא באמת חופשית, והיא חופשית, הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה של האדם, אז באופן עקרוני יכול להיות מצב שבו האדם יגיד לאלוקים, בראת אותי עם בחירה חופשית, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אז חלילה האדם יכול להגיד לאלוקים, אוקיי, אז אני מצפצף עליך.
עכשיו, מזווית ראייתנו זה נראה כאילו ריסק, זה לא נכון. כי הקדוש ברוך הוא ברא גם את כל אופציות הבחירה האפשריות. ולכן, לא משנה איך האדם יבחר, בסופו של דבר הוא לא יכול לפעול נגד רצון האלוקים. האלוקים נתן לו את האפשרות לפעול נכון או לא נכון, אבל לשני המסלולים האלה יש בסופו של דבר יעד מוגדר שהקדוש ברוך הוא מכוון אותו. עדיין הבחירה שייכת לאדם, עם האחריות על אם הוא בחר לא נכון, הוא ישלם את המחיר. אוקיי. אני חוזר רגע על התנ"ך. מה מהות עניינו של התנ"ך? כל התנ"ך. חמישה חומשי תורה, הנביאים והכתובים. אם תסתכלו, ואני יודע שלא רגילים, לצערנו, אנחנו חיים בדור שהוא או טיפש, או מונע למהלך חשיבה של כפירה בגלל כל מיני כוחות רעים שיש בעולם, שהבוס הגדול שלהם זה הסטרח. לימדו אותנו שהתורה, התנ"ך, לימדו, רוב עם ישראל בעולם, בארץ ובעולם, לומד את התנ"ך כסיפורי המקרא. כלומר, יש סיפורי סינדרלה, עלי בבא ו-40 השודדים, יש גם תנ"ך. חס וחלילה, זה כפירה טוטלית. הסוד הגדול של התנ"ך זה שהוא מתאר לנו את הבחירה של האדם, את הבחירות שעשו בני אדם החל מהאדם הראשון עד ימינו, הבחירה והאופן שבו הקדוש ברוך הוא התייחס אל הבחירה של בני האדם, ולפי זה בעצם נקבעה ההיסטוריה. רק דוגמה אני אתן, הקדוש ברוך הוא אומר לנו למשל, כעם ישראל. הבחירה הוא התחילה אצל אדם הראשון, לפני אברהם אבינו ולפני עם ישראל. אבל בואו נתמקד בנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא הציע לנו אותה כעם, כאומה, הסכמנו לקבל אותה. נעשה ונשמע. אומר לנו הקדוש ברוך הוא בתורה ככה, תראו, אם באמת, נעשה ונשמע, אם באמת בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ההיסטוריה שלכם, אם תעשו את הדברים כמו שהתחייבתם, תראה כך. אם בחוקותיי תלכו ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, וחרב לא תעבור בארצכם, כל התסריט של מה יקרה אם בחוקותיי תלכו. ואם לא, כתוב שם גם. ואם לא תלכו, אז יקרה כך וכך. ההיסטוריה שלכם תהיה מאוד מאוד לא טובה. כל זה נכתב מראש. אנחנו אומרים את זה גם בקריאת שמה. כל יום. בקריאת שמה. והיה אם שמוע תשמעו על מצוותיי, כך וכך. ישמרו לכם פניסתי לבבכם וסרתם, ועבדתם מעל הארץ הטובה וכן הלאה, יקרה כך וכך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תראו, הבחירה שלכם והבחירה הזאת תעצב את ההיסטוריה שלכם לפי מה שאתם תבחרו. ולכן כל התנ"ך כולו מספר את סיפור הבחירה של האנושות, החל מאדם הראשון, דרך דור המבול, דרך דור הפלגה, דרך אברהם, יצחק ויעקב וכל מה שקרה. מה אנחנו בעצם לומדים מהתנ"ך? את סוד ההנהגה וההשגחה של הקדוש ברוך הוא בבריאה. דהיינו, איך בני אדם בחרו ואיך הקדוש ברוך הוא כביכול הגיב לזה. עכשיו, כשאתה לומד את התנ"ך בצורה הזאת, דהיינו, התנ"ך מגלה לנו איך ההשגחה העליונה מנהלת את העולם. זה מבט אחר על התנ"ך. לזה הוא מתכוון כאן. כשאנחנו עכשיו רוצים לעסוק בעניין של בניית האישיות שלנו, והבנה כמה זה קריטי וכמה זה לא לשעות הפנאי, אלא זאת התכלית והמהות של החיים באמת אצל אלה שלוקחים את החיים ברצינות. איך לומדים יותר כדי לקבל אינפורמציה ודלק וכוח למנוע, מה שנקרא מוטיבציה, לפעול? באמצעות ההתבוננות מן העיון במעשים, במעשים הכתובים בספרי הקודש, שזה התנ"ך, ומן הלימוד במאמרי החכמים, זיכרונם לברכה, והוא עכשיו יפרט את זה. הוא יסביר למה הוא מתכוון. ומן הלימוד במאמרי החכמים, זיכרונם לברכה, המעוררים על זה. והנה, יש בהתבוננות הזה הערות, הערות בהדרגה. הוא אומר, יש אנשים שלומדים תנ"ך, אבל יש רמות שונות של למידה. יש פה מדרגות שונות. הוא מציין כאן עכשיו שלוש קטגוריות של אנשים שלומדים את השגחת הבורא על הנבראים בתנ"ך,
איך כתוצאה מזה הם יכולים להבין בעצם שיש משמעות לכל מעשה שאני עושה, כי הקדוש ברוך הוא לא רק מפקח באופן כללי על האומה, אלא על כל אדם ואדם, אבל יש בזה שלוש רמות של יכולת תפיסה של הדברים. אז בואו נראה קודם כל איך הוא מחלק את זה. שלוש מדרגות. והנה יש בהתבוננות הזה הערות, הערות בהדרגה. לשלמי הדעת, זה קבוצה ראשונה, שלמי הדעת. כלומר, אנשים ברמה גבוהה של אחריות של הדעת על הפעולות. עוד רגע זה יתבהר. ולפחותים מהם, פחות. הם לא שלמי הדעת. יש להם דעת, אבל הם לא שלמי הדעת. ולכל ההמון כולו. אז אלה שלוש קבוצות. כל ההמון כולו זה רוב בני האדם בעולם. עכשיו הוא מתחיל לבאר אותם אחד לאחד. לשלמי הדעת תהיה ההערה. למה הוא מתכוון? הערות, הערות. מה זה הערה? הערה זה לא comment. הערה, שימו לב שלפני זה הוא דיבר על התבוננות. ההתבוננות. כן? העיון במעשים. ההערה זה ההתעוררות. המעוררים על זה. הערה זה מלשון התעוררות. התעוררות זה wake up call. להתעורר, זאת אומרת, אל תירדם, אל תבזבז את הזמן, אלא תתעורר לפעולה. זה הערות הערות. אם כן, לשלמי הדעת, תהיה להם הערה במה שיתברר להם, כי רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם ולא זולת זה. מה יוצר מוטיבציה אצל שלמי הדעת? נסביר עוד מעט למה זה קשור לשלמות הדעת. אבל מה הוא אומר? האנשים שמבינים שכל רגע שהם נמצאים כאן בעולם, הם צריכים להשיג מיצוי גבוה יותר וממשי יותר של הפוטנציאל שלהם. האנשים האלה יש להם מוטיבציה גדולה מאוד, מכיוון שהם רוצים להגיע ליעד, שזה השלמות של עצמם, וזהו הדבר שהם מבינים שהוא הדבר שמתבקש מהם. זה בשפה שלו, רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם. זאת אומרת, שהם צריכים לחמוד אותו, שהם צריכים לשאוף אליו שלמות. אז אחרי שיתברר להם, שיתברר להם, כי אפשר באופן כללי לדבר על שלמות, אבל אם הדברים מבוררים, פירושו של דבר שאני משוכנע לחלוטין בדבר, ביררתי את זה. זה כמו שאני מברר דבר, אני רוצה, מה זה לברר? זה להפריד דבר מדבר. להפריד את האוכל מתוך הפסולת, להפריד את הטוב מתוך הרע. אז אני עוסק פה בתהליך של ברור, כי לפניי יש הרבה מאוד דברים שחלקם כן, חלקם שייכים וחלקם לא, ואני עכשיו מפריד את מה שבאמת רלוונטי ומה שלא רלוונטי. רק אחרי שביררתי את הדבר הזה, יש לי דעת שלמה, כלומר, תפיסת הדעת, דעת זה חיבור למציאות. זה פירוש המילה דעת. דעת זה חיבור. האות וו מייצגת את הדעת. וו היא וו החיבור. אני מתחבר אל הדברים, מתחבר אל המציאות. זוכרים שבשיעורים הקודמים דיברנו קצת על העניין של חב"ד, חוכמה בינה ודעת. החוכמה זה משהו שמגיע אל האדם מבחוץ. הבינה זה ההתבוננות או הבניין שהאדם לוקח את אותם אבני בניין, את אותה אינפורמציה שמגיעה מן החוכמה ובונה איתה לבנים, ובדרך הלבנים הוא בונה בניין, מכאן המילה בינה, זה הבינה שבאה אחרי החוכמה. ואחרי שאני שמעתי, למדתי דברים שלא ידעתי, הבנתי את ההשלכות שלהם, דיינו, זה הבנייה, הבניין. הדעת זה החיבור של האינפורמציה הזאת אל המציאות של הקיום שלי. החיבור לחיים, החיבור של האינפורמציה שלא נשארת רק ברמה אבסטרקטית, אלא גם יורדת לשטח. זה נקרא דעת. שלמי הדעת זה האנשים שבדעת בררו את החוכמה ו... עברו את השלבים של חוכמה, בינה, והגיעו לעניין של הדעת, והם שלמי הדעת. הדעת שלמה אצלם. אם כן, מה? ההערה תהיה במה שיתברר להם בשכל, כי רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם, לא זולת זה. ממילא עכשיו, יש להם סדרי עדיפויות אחרות לחלוטין
על מה המשמעות של החיים ועל מה אני רוצה להשיג בחיים. כל עוד אני לא שם, ואני חושב שלמשל, אם אנשים יחשבו שאני עשיר, זה התכלית שלי בחיים. לכן אני אוסף כסף, אני משקיע, ועוסק בפרסום, ועוסק... אז אם אני עסוק בזה, ומבחינתי זה, אז אני בכלל לא... זה כמובן יעסיק אותי לאורך הרבה זמן בחיים שלי, ולא יהיה לי זמן בכלל להגיע למיצוי הפוטנציאל האמיתי שלי. זה רק דוגמה אחת של השחת הדעת מהדבר האמיתי. אז שלמי הדעת הם כאלה שהבינו ש... כל הדברים שאנשים חושבים אותם כמטרה הם בעצם בסך הכל אמצעים, ולכן צריך אותם אבל בפרופורציות הנכונות, וההתמקדות צריכה להיות בדבר האמיתי, שזה השגת השלמות. השלמות האנושית, מיצוי הפוטנציאל, אוקיי? אז זה המוטיבציה של שלמי הדעת. נחזור שוב, לשלמי הדעת תהיה להם ההערה, כלומר הסיבה להתעוררות לפעולה. במה שיתברר להם כי רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם ולא זולת זה, ושאין רע גדול מחסרון השלמות. מבחינתם האסון הכי גדול, הדבר הכי נורא שיכול לקרוא להם, זה שאם הם יכלו להגיע למדרגת שלמות והם לא יגיעו אליה כי הם בזבזו את הזמן, זה הרעה הגדולה ביותר. אז אנשים שחיים בצורה שזה מה שמדריך אותם, אז הם לא יבזבזו זמן על דברים אחרים, אלא יתמקדו רק בדבר הזה. ושאין רע גדול מחסרון השלמות והרחקה ממנו. כי הנה, אחר שיתבאר זה אצלם, כמו שהוא אומר פה, יתברר להם. והנה, אחר שיתבאר זה אצלם, ויתבאר להם כמו כן, אז מהי הדרך למיצוי השלמות? ויתבהר להם כמו כן היות האמצעים. אז אוקיי, איך משיגים? אני הבנתי, זה מה שאני צריך, את השלמות. איך מגיעים לזה? מהם האמצעים? שני דברים. ויתבהר להם כמו כן היות האמצעים אליו, אל השלמות, המעשים הטובים והמידות הטובות. שימו לב, אלה שני הדברים. המעשים הטובים והמידות הטובות. בואו טיפה נבאר את זה. המעשים הטובים זה לפעול טוב. לפעול טוב פירושו של דבר להיות אדם טוב. אבל זה לא פשוט להיות אדם טוב, כי איך אתה יודע מה טוב? כל אחד חושב שהוא טוב. צריכה להיות הגדרה מדויקת למה זה טוב. זה, בדיוק בשביל זה צריך תורה. זוכרים איפה צריך הוראות? במקום שאתה לא יודע, ואתה לא יודע. כי אנשים חושבים ש... כל אחד חושב שזה טוב, וזה טוב, וזה טוב, וטוב למה? אז צריך להבין שצריך קודם כל לדעת מה זה נקרא המעשים הטובים, ואלה הם האמצעים להבאת האדם למיצוי השלמות שלו, להגעתו לשלמות. אז זה פעולות. מעשים טובים זה פעולות. הדבר השני זה המידות הטובות. מידות טובות זה לא פעולות, אלא זה תכונות הנפש. ותיקון המידות זה דבר שכל אדם צריך, כי אף אחד לא נולד מתוקן. אף אחד. יש לנו הרבה מאוד תכונות, הרבה מאוד מידות. כל אחד נמצא בכל אחת מן המידות במקום מסוים בסקאלה שמ-0 עד 100, חייבים לעשות דיאגנוזה מדויקת של איפה אני נמצא, ותזכרו, מאז אדם הראשון ועד אחרית הימים, לא יהיה אדם אחד שכלל מזיגת כוחות הגוף והנפש שלו היא זהה לחברו, או למישהו שהיה אי פעם בעולם. לכן צריך לעשות פה עבודת אבחון נכונה איפה אני נמצא. אני אתן שוב למשל דוגמה, בתכונת נפש. יש אנשים סבלנים, ויש אנשים קצרי רוח, יש אנשים כעסנים, יש אנשים גאוותנים, יש אנשים ענבים, נכון? עכשיו, ענווה יתרה, מין שפלות כזאת שכולם דורכים עליך ואתה לא, אתה בסדר, יאללה, זה גם לא נכון. גאווה זה ודאי דבר פסול. גאווה זה לחשוב שאתה הרבה יותר ממה שאתה באמת. לכן, המידות הטובות עניינם הוא, מה זה מידות טובות? כבר אמרנו שפירוש המילה מידה בעברית זה מלשון מדידה ומלשון תכונה, נכון? מידה, למדוד. ואכן, אין מידות טובות או מידות רעות. הכל תלוי במה? במידה. בהקשר, במקום. כלומר, האדם נמדד לפי מידותיו. המידות, אם הן מדודות, הן טובות. אם הן בלי הבחנה, אז הן מידות לא טובות, מידות רעות. אגב, זה פירוש המילה במקור של התורה. אנשים חושבים שזו מילה מודרנית, זה לא. המילה מדהים. מדים, uniforms, right? בלשון התורה זה מדים. ולבש הכהן מידו ועד. המידה צריכה להיות לפי האדם. אז יש מידות פיזיות של בגדים, אבל יש את המידות שזה תכונות הנפש.
וכשהאדם הוא מדוד ומידותיו מדודות, כלומר משקלות נכון, הוא מגיב תמיד בכל סיטואציה באמצעות, לא מהבטן, אלא באמצעות מחשבה. איך ראוי להגיב כאן? ראוי לכעוס, ראוי לחייך, ראוי להיות נחמד, וכן הלאה. אז זה דבר שדורש מחשבה, זאת ההתבוננות. ההתבוננות והמחשבה. אדם שמתנהל בצורה נכון הוא אדם שלא מתנהל שוב בצורה ספונטנית ולפי הרגלים שהוא לא קבע אותם, אלא פשוט הוא התרגל אליהם. אלא הוא הולך עכשיו לחשב את מה נכון ומה לא נכון, להבין איפה נקודות החולשה שלו, איפה נקודות החוזק שלו. לחזק ולחדד נכון את אותן נקודות חיוביות, ולא להתעלם, להיות מודע לזה שיש לו גם נקודות חולשה. ואין אנשים שאין להם מידות טובות, ואין אנשים שאין להם מידות פחות טובות שהם צריכים לתקן. בשביל זה אנחנו פה בעולם. אנחנו פה בעולם כדי לבנות את עצמנו, לבנות, למצות את הפוטנציאל שלנו. אז אלה שני הדברים, המעשים הטובים והמידות הטובות. עכשיו, אותם שלמי הדעת, ששוב, לנגד עיניהם ברור, הם בררו והם יודעים מה היעד, למצות ולהגיע למצב של שלמות שלהם. זה כשלעצמו הדלק הכי טוב מבחינתם, ככל שהם מבינים את זה יותר. כי הם לא ירצו, זה מבחינתם תהיה בעיה גדולה אם יש איזו מדרגה מסוימת שהם יכולים להגיע אליה והם מתעצלים ולא מגיעים אליה. אז זה יוצר אצלם את היכולת, את אותו המוטיבציה להתגבר על כל המכשולים, דיינו עצלות ולדחות את זה וכן הלאה, אלא הם עוסקים בזה באופן תמידי ומיידי. אז ככה, אותם אלה, נחזור על זה שוב, אותם אלה, שלמי הדעת שיתבאר אצלם שהיות האמצעים להגיע אל השלמות, המעשים הטובים והמידות הטובות, ודאי הוא שלא יתרצו מעולם להמעיט מאלה האמצעים או להקל בהם. אם אני מבין, אלה הם שני הדברים, המעשים הטובים והמידות הטובות, אז אני לא ארצה להמעיט אותם, כלומר, אני ארצה להרבות במעשים טובים ולהרבות בתיקון המידות, כי זה הדבר שיביא אותי אל השלמות. כי כבר נתבאר אצלם שאם האמצעים האלה ימעטו להם, כלומר, אם הם לא יעשו אותם בכמות ובאיכות הנכונה, אז זה יבוא לידי ביטוי בתוצאה, והתוצאה מאוד מאוד חשובה להם. לכן הם מבינים שהאמצעים הם קריטיים כדי להגיע למטרה, אז לכן הם לא ימעיטו או לא יתעלמו מהאמצעים האלה. כי כבר נתבאר אצלם שאם האמצעים האלה ימעטו להם, או אם האמצעים יהיו חלשים ולא בכל החוזק המצטרך בהם, הנה לא ישיגו בהם את השלמות האמיתי, אלא ייגרע מהם כפי מה שגרעו הם בהשתדלותם. זאת אומרת, לכל דבר יש השלכה. ככל שעשיתי יותר, יש לי תוצאה גדולה יותר. עשיתי פחות, יהיה לי תוצאה פחותה. והואיל ואני רוצה להגיע ללא פחות מהשלמות המקסימלית, לכן אני אעשה את הכל בעוצמה הכי גדולה, ואלה הם שלמי הדעת. מכיוון שהם יודעים את זה. שהנה, אם הם לא יעשו את זה בצורה הנכונה, הנה לא ישיגו בהם שלמות אמיתי, אלא ייגרע מהם כפי מה שגרעו הם בהשתדלותם, ונמצאים חסרי השלמות, מה שהוא להם, מבחינתם, צרה גדולה ורעה רבה. זה הדבר הכי, הכי מרתיע אותם. הם לא רוצים להגיע למצב שלא, הם לא יגיעו אל השלמות. על כן, לא יבחרו אלא להרבות בהם, במעשים הטובים ותיקון המידות, ולהחמיר בכל התנאים. נתתי את הדוגמה, אם אתם זוכרים, אנחנו מדברים פה על דברים שהעולם לא מדבר עליהם, כי העולם עסוק באמצעים שנהפכו למטרה, אצל רוב האנשים בעולם. אבל אנחנו יכולים לקחת מזה משל. תראו, מכונית. צריך מכונית כדי להגיע ממקום למקום, בעיקר במקומות שהתחבורה הציבורית היא לא מאפשרת. אני צריך מכונית, אבל איזה מכונית? אז תלוי. למעשה, רוב המכוניות החדשות שיש להם היום, לא משנה עכשיו מאיזה דגם ומאיזה מי הוא היצרן, הן מכוניות סבירות שיכולות לקחת אותך ממקום למקום. אבל יש הרבה אנשים שלא מסתפקים במכונית פשוטה. הם רוצים מכונית, הם רוצים לא יודע מה, לא יודע מה נחשב היום למכונית, זה כל הזמן משתנה. לקסיס, פעם זה היה בארץ, וולבו, לא יודע, בנטלי, רולס רויס. טסלה. או, טסלה, נכון, זהו, איך שכחתי את זה, החשמלי. אז זהו, אנשים רוצים את הכי טוב שיש. למה? כי זה חשוב להם. וזה בהבלים. כי גם מכונית רגילה יכולה לעשות לך את אותם דברים בדיוק, חוץ מכמה פינוקים שאתה ממש ממש לא צריך.
בהבלים האלה אנשים מחמירים. אני מחמיר, אני רוצה את האוטו הכי טוב, אני רוצה את הטלפון הכי טוב. אני רוצה את הכי טוב, נכון? אני מוכן לשקיע בזה, אני מוכן לשלם על זה הרבה כסף, מוכן לעבוד בשביל זה. ואלה אמצעים שהם הבל. האנשים שלמי הדעת שמבינים שהיעד המרכזי הוא המיצוי של הפוטנציאל האנושי, הם מחמירים. הם רוצים טסלה. לא מסתפקים בסוסיטה. זוכרים פעם היה כזה אותו? או בפורד חבות. הם רוצים את הטוב ביותר. לכן, השלמות ובקשת השלמות מבחינתם היא הדלק לפעולה, להתעוררות לעשות את הדברים. על כן לא יבחרו אלא להרבות בהם ולהחמיר בכל תנאיהם ולא ינוחו ולא ישקטו מדאגה, מדבר פן יחסר מהם מה שיגיע אותם אל השלמות אשר הם חפצים. הם ידאגו שכל האלמנטים הנדרשים יהיו וברמה הגבוהה ביותר. והוא מה שאמר שלמה המלך עליו השלום, אשרי אדם מפחד תמיד. שלמה המלך מעודד את הפחדים. איזה פחד? של מה? פחד ממה? פחד מזה שאני מחמיץ את ההזדמנות להשיג את המדרגה שאני יכול להגיע אליה. זה הפחד, שהוא פחד חיובי. הוא פחד שיוצר מוטיבציה אמיתית לפעולה נכונה של השגה של דבר נכון. אשרי אדם מפחד תמיד. אז כך כתוב בפסוק. מה כתוב על זה בתורה שבעל פה? ופרשו זיכרונם לברכה במסכת ברכות בדף סמך, ממה הוא מפחד? איפה אשרי אדם מפחד תמיד? ההוא בדברי תורה כתיב. הוא מפחד שהוא לא עושה את כל מה שהוא צריך לעשות כדי להגיע אל מדרגת השלמות. והנה, סוף זאת המדרגה, הקצה האקסטרים של המדרגה הזאת, של אותו פחד, שאני מבזבז עכשיו רגעי חיים חשובים, שאם אני אנצל אותם נכון אני אגיע למדרגה, ובגלל שאני לא מנצל אותם אני, או לא מנצל אותם כראוי, אני אגיע לאפקט הרבה יותר נמוך. הקצה של זה הוא הדבר שנקרא יראת חטא. מה זה יראת חטא? יראת חטא זה לא יראת שמיים. זה משהו הרבה יותר גבוה. יראת חטא, אני אסביר את המושג שוב. תראו, הרבה דברים פה, השיעור הזה, רוב הקבוצה פה היא קבוצה שכבר שמעה כל כך הרבה שיעורים, אבל אני תמיד צריך להתייחס לאלה שנכנסו בשלב כזה או אחר ולא יודעים את כל הדברים שאתם כבר שמעתם אותם המון פעמים, וגם בשבילנו ששמענו, אף פעם לא מזיק לשמוע שוב, כי ושיננתם, ואין דומה השונה פרקו 100 פעמים ל-101, ותמיד אתה רואה את זה מזוויות שונות. בואו נסביר את המושג שנקרא יראת חטא, שנייה. נכון. הם התחילו להגיד לי שיראת שמיים זה שניהם. אוקיי, אז בואו נסביר עכשיו את שניהם. נסביר אותם בצורה מדויקת. אני רוצה להתחיל מיראת חטא. בואו נסביר מה פירוש יראת חטא. קודם כל, מה פירוש המילה חטא? שוב, עוד מילה שאנשים שמעו אותה פעם, ובפעם הראשונה שהם שמעו אותה, הייתה להם איזו אסוציאציה שאיתה הם הסבירו את זה לעצמם, ומשם הם לא התקדמו. הם נשארו תקועים שם, לא עלו כיתה. אז בואו נסביר קודם כל מה פירוש המילה חטא. המילה חטא משמעותה החטאה, להחטיא. כשיש לי לוח כליאה למטרה, ואני יורה חץ ממרחק, כן? אז החץ צריך לפגוע בנקודה מאוד מאוד ספציפית. אם החץ מכוון ופוגע בדיוק במרכז, במטרה, יופי. כל מצב שהוא לא פוגע בדיוק במטרה, נקרא החטאה. החטאה זה להחטיא. בואו נסיק מזה את ההגדרה המדויקת למה זה חטא. תקשיבו טוב. חטא זה לשים את הדבר במקום הלא נכון שלו. זאת ההגדרה של חטא. זה פירוש המילה חטא. לשים דבר לא בפרופורציה הנכונה, לא בזמן הנכון, לא במקום הנכון, לא במינון הנכון, זה נקרא חטא. כליאה למטרה. כל אחד עכשיו יראה. כליאה למטרה. כל דבר שהוא לא נעשה כמו שהוא צריך להיות, נקרא חטא. מה זה יראת חטא? אצל שלמי הדעת, זה אנשים שחושבים לפני כל פעולה שהם עושים. עכשיו, אם לרגע הוא יחלום, ולכן הוא כאילו, תארו לעצמכם נהג, שהוא נהג טוב, נוהג בסדר כמו שצריך,
אבל הוא לשנייה אחת חלם. והאוטו ירד מהדרך. עכשיו, אתם יודעים, לפעמים בשולי הדרך יש את הפסי הרעדה האלה, אומרת לך, בואי נה, אתה במהירות גבוהה וירדת מהדרך. לפעמים אנשים נוסעים מרחקים גדולים בכבישים מהירים, יכולים לרדת מהדרך, אז יש את אותם פסי הרעדה. אם נהג מגיע למצב שהוא נהג טוב, ופתאום הוא שומע את הפסי הרעדה, הוא אומר לעצמו, רגע, אני כנראה לא צריך לעצור עכשיו. אני כנראה לא מרוכז, זה מסוכן. איך זה קורה לי? אני לא נהג מתחיל. איך קורה דבר כזה? זאת אומרת, אולי אני עייף, אולי אני בלחץ, אולי שתיתי משהו ולא שמתי לב או שכחתי. לכן הוא עוצר. אם בעל אחריות הוא יעצור. אם לא, יהיה בסדר, זה קרה פעם אחת. שלמי הדעת לא מבטרים לעצמם. שלמי הדעת, ברגע שהם מבינים שאי שימת לב יכולה לגרום להחטאה, הם פוחדים מזה. זה אשרי אדם מפחד תמיד. אשרי אדם מפחד תמיד זה פרפקציוניסט שלא עושה לעצמו הנחות. הכל צריך להיות נכון והכי נכון, ואני יודע שאני מסוגל, אני צריך רק להשקיע את המאמץ, ואם אני מרגיש שאני ברפיון, אני בפאניקה. זה נקרא יראת חטא. יראת חטא. זה הקצה של דוגמת סף, מה שקוראים, כן? זה מה שהוא אומר כאן, תראו, אנחנו צריכים תמיד להתאים את השפה, את הטרמינולוגיה, לשפה שלנו. אז מכירים את המושג שנקרא extreme באנגלית, או דוגמת קצה, דוגמת סף. אז ככה זה בלשון של הרמח"ל. אשרי אדם מפחד תמיד, זה הפסוק של במשלי, ופרשו זיכרונם לברכה בגמרא בברכות, ההוא בדברי תורה כתיב, זה נאמר על ההנחיות, ההוראות, איך להתנהל נכון, והנה סוף הזאת המדרגה, כלומר דוגמת הקצה, דוגמת הסף של, סף אגב מלשון סוף, דוגמת הסף של מדרגת הזהירות הזאת, היא הנקראת יראת חטא, שהיא מן המשובחות שבמדרגות. והוא, שיהיה האדם ירא תמיד ודואג, פן ימצא בידו איזה שמץ חטא. שמץ, זה לא חטא ממש, לא החטאה ממש, אלא משהו, שמץ, של חטא שיעקבר מן השלמות, אשר הוא חייב להשתדל בעבורו. ועל זה אמרו זיכרונם לברכה במסכת בבא בתרא על דרך המשל, מלמד שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. מה פירוש? זה משל. חופה. חופה זה דבר שחופה. חופה מכסה את האדם. נכון? תחת החופה. נכון? כשמתחתנים, אז נמצא תחת החופה. אז מה זה החופה? זה דבר שחופה. לכל אדם יש את המקום שלו במציאות. כשאדם מגיע למיצוי השלמות של עצמו, כביכול יש לו מקום. יש לו מקום מוגדר של הוא בהשגת מדרגתו. מה זה אדם נכווה מחופתו של חברו? ניקח שני אנשים שהיו חברים נגיד מגיל צעיר מאוד. ושניהם פחות או יותר באותה מדרגה של אינטליגנציה, יכולת, הישגיות. לכן הם חברים, כי אתה בדרך כלל חבר של מי שאתה ברמה שלו פחות או יותר. עכשיו, נתאר לעצמנו ששני האנשים האלה גדלו, הרבה זמן הם היו ביחד, אחר כך הם קצת נפרדו, וכל אחד מהם המשיך והגיע למיצוי של הפוטנציאל שלו, ואחרי כמה שנים הם נפגשים. ושניהם יודעים שפחות או יותר היכולות שלהם הן זהות. אחד, אחרי שהם נפגשים, אחרי זה זמן שהם לא רואים אחד את השני, אחד נמצא במקום מסוים, והשני נפגש איתו ורואה איפה הוא נמצא, וגם הוא הצליח להתפתח ולהגיע למקום מסוים. אבל לאחד מהם יש איזו הרגשה שהחבר שלו הצליח להגיע למדרגה גבוהה יותר ממנו. והוא יודע שהוא גם כן יכול להיות שם. מכיוון שהוא לא פחות מוכשר ממנו וכן הלאה. באיזשהו מקום זה כואב לו. לא כי הוא מקנה בו, אלא כי הוא מצר על עצמו, זאת אומרת שאני לא עשיתי את כל מה שיכולתי לעשות. זה המושג שנקרא מלמד שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. זה כמו קביעה, זה מכאיב. אבל זה מכאיב לא בגלל שאני מקנה בו. עד רבה שיהיה לו כל...
טוב מאוד שהוא הצליח. למה אני אבל לא עשיתי את זה? הבעיה היא בעיה שלי, אני יוצר עכשיו אצל עצמי מצב שהרי אני לא פחות מוכשר ממנו, ואם הוא יכול, גם אני יכולתי, והנה לא הגעתי לאן שהוא הגיע. זה מה שאומר כאן. ועל זה אמרו זיכרונם לברכה, על דרך המשל, מלמד שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. כי אין זה מטעם הקנאה אשר טיפול רק בחסרי הדעת. הוא מדבר פה על שלמי הדעת, שזה בדיוק הפוך מחסרי הדעת. אז זה לא בגלל קנאה של אגו, של מה, איך הוא הגיע לשם ואני לא, ואני לא רוצה שהוא יהיה שם. לא, אני רוצה שהוא יהיה שם. אני מצר על זה שאני לא הגעתי לשם, כי לא עשיתי מספיק את מה שיכולתי לעשות. כי אין זה מטעם הקנאה אשר טיפול רק בחסרי הדעת, כמו שיכתוב עוד בסייעתא דשמיא, הוא בהמשך הספר ידבר באופן פרטני על כל התכונות, והוא ידבר על קנאה ועל תאווה ועל... הוא ידבר על קנאה. הוא אומר, אני עוד ידבר על זה. אלא, אז זה לא בגלל קנאה, אלא בגלל מה זה? אלא מפני ראותו עצמו חסר מן השלמות מדרגה שהיה יכול להשיגה כמו שהשיגה חברו. והנה, על פי ההתבוננות הזה, ודאי שלא ימנע השלם בדעתו להיות זהיר במעשיו. ככל שהוא מתבונן בדבר. דיינו, הוא רואה את, הוא יודע שהוא צריך למצוא את הפוטנציאל. הוא רואה את הפוטנציאל. הוא בנה לעצמו תוכנית שלפיה הוא הולך כדי להגיע למיצוי המקסימלי של מה שהוא יכול. זה הדלק הכי גדול לעשות, להגיע לקניית הזהירות. דיינו, ההתבוננות והפיקוח על המעשים. זה לקבוצה הראשונה שהם שלמי הדעת. כמובן שרוב העולם לא נמצא במדרגות האלה. ולכן הוא עכשיו מתייחס גם ליתר המדרגות. אז בואו נראה גם את המדרגה השנייה. אך לפחותים מאלה, שיש להם דעת רק הם לא שלמי הדעת, מה בכל זאת יהיה המוטיבציה שלהם לפעול? כמו שאמרנו, לא להיות בטלן, אלא לדאוג לבנייה נכונה של, של האישיות ומיצוי הפוטנציאל הגלום באדם. אך לפחותים מאלה תהיה ההערה, כלומר הסיבה להתעוררות לפעולה, לפי הבחנתם. והוא, לפי עניין הכבוד אשר הם מתאווים לו. אני לא יודע אם עכשיו נוכל להספיק, אוהב ואני רוצה בספר הזה ללמוד את הדברים ביסודיות. לא רוצה למהר רק כדי להספיק. אז אנחנו נוותר על הכמות בשביל האיכות, וגם אם צריך לעצור באמצע, נעצור באמצע. רק אני רוצה להסביר פה את הנקודה הזאת, לא נגמור היום את הפרק הזה, הוא קצת ארוך, אבל הפחותים מאלה. אז בואו תראו, השלמות האמיתית, שלמי הדעת, זה הם רוצים למצות את הפוטנציאל שלהם. שימו לב, הם לא עושים השוואה בינם לבין אחרים, כמו שהוא אמר פה עכשיו בחלק האחרון, הם לא מקנאים באחרים. הם עושים השוואה ביני, זה חשוב להבין את זה, ביני לבין הפוטנציאל שלי. זאת אומרת, אנשים אחרים לא מעניינים אותי, אני, מבחינה זו, אני לא משווה עליהם. אני משווה את עצמי במצב של המצוי אל הפוטנציאל שלי, שזה המצב הרצוי. אני עושה את ההבחנה בין המצוי לבין הרצוי, וכשאני רואה את הפער הזה, ואני חייב לצמצם אותו. אם הרצוי רחוק מהרצוי שלי, של היכולות שלי, פה אני נמצא פה, בלנסות לצמצם ביני לבין עצמי, בין איפה שאני נמצא לאן שאני יכול להגיע. זה שלמי הדעת. אנשים פחות שלמים, יש להם דבר אחר, מעודן קצת, אבל עדיין הוא פחות, אנחנו נראה עוד מעט למה, שנקרא כבוד. כבוד. בואו נסביר קודם כל את המושג כבוד, בעומק שלו. המילה כבוד, כולם מכירים את המושג שנקרא כבוד עצמי. נכון? כל אדם רוצה, לכל אדם יש כבוד עצמי. מה זה כבוד ומה זה כבוד עצמי? השורש של המילה כבוד זה אותיות כף בית דלת, שמשמעותם כבד. כבד. עכשיו, כבד, במובן הפיזי, אז יש דבר כבד, שוקל טון, ויש דבר קל, ששוקל 2 גרם. כבד וקל, זה בעולם הפיזי. בעולם העיוני, האינטלקטואלי, כשאני מדבר על דבר כבד ודבר קל, דבר בעל חשיבות, כבד משקל, ודבר קל ערך. דבר לא חשוב. אז אני לא מדבר על כובד פיזי, אלא אני מדבר על חשיבות. כבוד זה חשיבות. האדם
אדם בריא בנפשו, יש לו כבוד. ממה נובע הכבוד שלו? אז דיברנו על זה בשיעור אחר, באריכות גדולה מאוד, שהנשמה נקראת כבוד. בין שני החלקים, הגוף והנשמה, החלק הנכבד זה הנשמה. הגוף הוא הנושא, הוא המרכבה של הנשמה. הנשמה עצמה נקראת בלשון התנ"ך כבוד. למען יזמרך כבוד ולא ידום. מי זה יזמרך? הכבוד. מי זה הכבוד? הנשמה. הנשמה נקראת כבוד. לכן, ההרגשה הנכונה של כל אדם שמגיע לו כבוד, הכבוד מגיע לו רק בגלל שיש לו נשמה, שהיא עצם נכבד ורוחני. הכבוד הזה יכול לפעמים להתעוות. ברגע, הרי לכל אדם יש הרגשה שהוא מכובד ומגיע לו כבוד. אבל אם הוא לא יודע שיש לו נשמה, אז איפה הוא מוצא את הביטוי שהוא רואה לכבוד? בגוף. וזה העיוות. ואז הכבוד הזה יכול להוביל לאגו, ולדברים שלא שייכים, לדברים שכאילו אתה רוצה, וזה החשיבות, המדומה, הכבוד המדומה. זה, יש דבר כזה שנקרא כבוד מדומה. מי הוא מלך הכבוד? השם צבאות, הוא מלך הכבוד שלה. הוא נקודת הכובד של כל המציאות כולה. יש אנשים שהכבוד הוא הגורם המרכזי בפעילות באופן שבו הם באים מביאים לידי ביטוי את עצמם, ובאופן שבו הם רוצים שאנשים יסתכלו עליהם. אוהבי כבוד. עכשיו עוד פעם, זה יכול לבוא ממקום נכון, זה יכול לבוא ממקום לא נכון. של אגו ואנוכיות וכבוד מדומה, כבוד מעוות. לפעמים, תראו בעולם, העולם הזה הוא עולם השקר. אלמא דשיקרא, ככה חז"ל אומרים. העולם הזה הוא עולם השקר. האמת בעולם הזה היא נעדרת. בעיקר בתקופה שלנו. רואים? ככל שאתה שקרן יותר, אתה ראש ממשלה יותר. ככל שאתה שקרן יותר, ככל שאתה מרמה יותר, אתה מכובד יותר. מכבדים את השקר. יש כבוד שקרי, כבוד מדומה, ויש כבוד אמיתי. הכבוד הוא נקודה מאוד בעייתית. היא יכולה בקלות ללכת למקום לא נכון, אבל היא יכולה להיות בהחלט נכונה. עכשיו, הוא מדבר פה על אנשים שלא מבינים עוד לגמרי לגמרי את המקום הנכון של הכבוד, והם משתמשים בכבוד כמוטיבציה. תראו מה הוא אומר עליהם, הם הפחותים. שלמי הדעת זאת המדרגה הגבוהה יותר של המדרגה שמתחתיה. אך לפחותים מאלה תהיה ההערה לפי הבחנתם. והוא, לפי עניין הכבוד אשר הם מתאווים לו. כל אדם כאמור רוצה כבוד. עכשיו לפעמים זה מגיע גם ממקומות לא טובים. אבל אדם מרגיש שהוא רוצה כבוד. עכשיו בואו נראה איך זה יכול לעורר אותם. איך הדלק שלהם לפעילות על השגת שלמותם, או השגת מדרגה נכונה או גבוהה יותר במיצוי הפוטנציאל שלהם, איך המניע של זה, המוטיב של זה, זה כבוד. והוא לפי עניין הכבוד אשר הם מתאווים לו. וזה. כי זה פשוט אצל כל בר דעת. שאין המדרגות מתחלקות בעולם האמיתי, שהוא העולם הבא, אלא לפי המעשים. כמו שאמרתי, העולם הזה נקרא אלמא דשיקרא. עולם השקר. בעולם השקר יש את מי אתה, ויש איך אתה רוצה שאחרים יראו אותך. ואין שום קשר בין שני הדברים. באמריקה זה דבר שזה פשוט כמעט הדגל. לא חשוב בכלל מי אתה, חשוב מה חושבים עליך. ולכן המציאו את הדבר... אבל אמריקה מובילה את זה. בסדר, נכון? כי אמריקה משפיעה על כל העולם. יש לה את הוליווד. זה מגיע לכל בית בניו זילנד, ורואים בקופסה שם מה חשוב ומה לא חשוב. זה המחנך הגדול של העולם. בקיצור, PR, שמעתם על PR? Public Relations?
מה זה public relations? משקיעים בזה קורסים וכסף. אימג', מה התדמית שלך? לא משנה מי אתה, אתה יכול להיות הזירו הכי גדול בעולם. אבל אם כולם חושבים שאתה נוצץ וחכם ויפה ועשיר, זהו, הצלחת. הכבוד. בעולם הזה, אתה לא חייב להיות אדם אמיתי, ואתה לא חייב להיות אדם בעל תוכן, העיקר שתייצר אימג' כזה. לכן העולם הזה נקרא אלמא דשיקרא. יש מושג שנקרא עולם האמת. זה המקום שהולכים אליו אחרי שיוצאים מהבועה שנקראת גוף וחומר. עולם האמת. שמה אין בלופים ואין אימג'. אתה זה מה שבאמת אתה. עכשיו, איך הדברים נמדדים במציאות האמיתית? לפי המדרגה האמיתית שלך. אם סיפרת לכולם שאתה כזה בסדר וישר וצדיק ואתה לא, אז שמה אתה לא יכול לעבוד על אף אחד. ואם היית באמת צדיק וישר וטוב, ואף אחד לא ידע מזה בעולם הזה, ולכן עברו לידך ולא התייחסו אליך בכלל. שמה אתה תהיה במדרגה האמיתית שלך. עולם האמת. איך הדברים נקבעים בעולם האמת? לפי המדרגה האמיתית של האדם. עכשיו, כל בר דעת, אומר פה הרמח"ל, וזה כפשוט הדבר אצל כל בר דעת, שאין המדרגות מתחלקות בעולם האמיתי, שהעולם הוא העולם הבא, אלא לפי המעשים האמיתיים, של מה שבאמת האדם עשה. ושלא יתרומם שם, כלומר לא יהיה במדרגה רמה גבוהה יותר, אלא מי שהוא רב המעשים מחברו. כלומר, גם בעולם הבא יש הבדל למעמדות. הפוך, שם נבחנות המדרגות האמיתיות לפי איך בנית את עצמך באמת. לא מה אנשים חשבו עליך, אלא מה באמת אתה. כן? ושלא יתרומם שם, כלומר לא יהיה שם במדרגה רמה, אלא מישהו רב המעשים מחברו. ואשר הוא מעט המעשים, הוא יהיה שפל, כלומר נמוך יותר. אם כן, איפה, איך יוכל האדם להעלים עיניו ממעשיו, או למעט השתדלותו בזה, אם אחר כך ודאי ייצר לו, בזמן שלא יוכל לתקן את אשר עיוותו. אז זה המוטיב של אותם הפחותים מהם משלמי הדעת. למה אני רוצה לפעול? כי אני כאן מייצר את המדרגה האמיתית שלי, ובעולם האמת זה יתברר. ולכן, אני אשתדל לעשות את המעשים הטובים, ואת התיקון הנכון של המידות, בגלל מה? כי חשוב לי להיות שמה במדרגה, במקום מכובד. אז שוב, יש פה מניע שהוא מוביל לכאורה לפעולה נכונה, של התעוררות לפעול נכון, אבל ממה הוא נובע? מכבוד. מכבוד. אז ככה, הוא אומר, בואו ניקח את הכבוד ונצ'נל אותו, צ'אנלינג, ננתב אותו למקום חיובי. נכון שחשוב לך המדרגה שלך? אתה יודע שבעולם האמת אין בלופים ואין משחקים? אתה תהיה שם במדרגה לפי מה שאתה באמת? אז זאת סיבה מספקת כדי שתדאג להיות במדרגה, לבנות את עצמך באופן כזה שתהיה במדרגה שלא תתבייש בה. כי חשוב לך הכבוד. אם כן, איפה? איך יוכל האדם להעלים עיניו ממעשיו או למעט השתדלותו בזה, אם אחר כך, כלומר כשהתגלו הדברים בעולם האמת, ותקבע מדרגתו במציאות האמיתית, ודאי ייצר לו בזמן שלא יוכל לתקן את אשר עיוותו. כי אי אפשר לרכוש מדרגות שם. כל העבודה היא פה, בעולם הבחירה, רק כאן, כשהנשמה בתוך הגוף. אחרי שהנשמה יוצאת מן הגוף, היא לא יכולה יותר לשנות את המיקום שלה. אם כן, שם זה כבר יהיה מאוחר. והנה, יש מן הפתאים המבקשים רק להקל מעליהם. אומר, הנה, בוא ניקח עכשיו את אלה שאם זה המוטיב, הם יגידו, אתה יודע מה? העיקר שאני אשם, לא אכפת לי באיזה מדרגה. אם אני שם, לא רוצה להיות במזרח. לא רוצה לשבת בפודיום. אכפת לי, אני אשם בשורה השלישית, הרביעית, או בשורה... העיקר שאני שם, כן? והנה, יש מן הפתאים המבקשים רק להקל מעליהם. זה מגיע מבטלנות. לא רוצים להתאמץ. שיאמרו, למה נייגע את עצמנו בכל כך חסידות ופרישות? חסידות, אגב, גם כן צריך להבין את הטרמינולוגיה. חסידות זה להיות טוב ברמה הגבוהה ביותר. מלשון חסד. כן? אז למה לעסוק בכל כך הרבה? אני אהיה במדרגה מסוימת, מה אני צריך להיות בגובה הכי גבוה? למה לייגע עצמי כל כך בכל כך חסידות ופרישות?
פרישות הכוונה היא פרישות מהשתקעות בענייני החומר של הביצה של החומר. הלא די לנו שלא נהיה מהרשעים הנידונים בגיהינום. אם אנחנו כבר מדברים על מה יהיה אחר כך, מספיק לי אם יש לי מספיק זכויות כדי לא להיות בגיהינום. אבל אם אני נמצא במקום ההוא, אם אני כבר בגן עדן או במקום הטוב, אני לא דואג למדרגה, שזה לא יהיה בטופ, שיהיה באמצע. שיהיה במקום טוב באמצע, כן? הלא די לנו שלא נהיה מהרשעים הנידונים בגיהינום. אנחנו, אם לא נדחוק את עצמנו להיכנס בגן עדן לפני ולפנים, אם לא יהיה לנו חלק גדול, יהיה לנו חלק קטן. אנו, די לנו בזה. ולא נכביד על מסענו בעבור זאת. למה להתאמץ יותר מדי? מספיק שאני אהיה במקום טוב באמצע. שואל, אומר הרמח"ל, זה מגיע מבטלנות. ואני רוצה עכשיו ככה לעורר אותם. אמנם שאלה אחת נשאל מהם. היוכלו כל כך על נקלה לסבול בעולם הזה החולף, לראות אחד מחבריהם שהוא כאילו ברמה שלהם, מכובד ומנוסה יותר מהם ומושל עליהם, הם ככה בקלות יגידו, כן, למה, מה, אני פחות ממך, למה שאתה תהיה מעליי? בעולם הזה, בכל הכיבודים של ההבל, אם אתם קצת בחדשות, אז אתם יודעים על מה אני מדבר, כן? כיבודים של שטות, שמה לא יכול לסבול, מה פתאום שהוא יהיה מעליי, מה, הוא פחות ממני, אני יותר ממנו, אני יותר מוכשר, כן? וכל שכן, אחד מעבדיהם, אם חבריהם, גם חבריהם זה בעיה, אבל כל שכן אם זה אדם שהם רואים אותו כבזוי, כשפל מהם, כמו עבדיהם, או מן העניים הנבזים ושפלים בעיניהם, ולא יצטערו על זה, ולא יהיה דמם רותח בקרבם, הם לא יכולים לסבול מצב כזה, כן? לא, ודאי, כי הנה איננו רואות. כל עמל האדם להינשא על כל מי שיוכל, ולשים מקומו בין הרמים ביותר. כי היא קנאת איש מרעהו, הכל נובע מקנאה ומרצון להשיג עמדת כוח וכבוד וכן הלאה, מדומה. ואם יראה חברו מתרומם והוא נשאר שפל, ודאי שמה שיסבול הוא מה שיוכרח לסובלו, אבל יהיה לו סבל גדול אם הוא לא יכול לעשות שום דבר, אבל לפחות הוא בתוך עצמו יאכל את עצמו. כי לא יוכל למנוע, אם הוא לא יכול בדרך כזו או אחרת לשנות את זה, אבל הוא יאכל את עצמו בפנים, ולבבו יתעשת בקרבו. מעתה, אם כך קשה עליהם להיות שפלים מזולתם במעלות המדומות והכוזבות, שאין השפלות בהם אלא לפנים, זה רק מבחוץ, זה דבר חיצוני. ולא הינסה אלא שווא ושקר, מי שכאילו מרגישים אותו, חושב את עצמו למכובד, זה הבל וריק. איך יוכלו לסבול שיראו את עצמם שפלים יותר מאותם האנשים אשר עצמם אשר הם עתה שפלים מהם? וזה במקום המעלה האמיתית והיקר הנצחי, שם זה לעולם האמת, זה לא עולם השקר, זה לא עולם הבלוף. אז אם כאן בעולם השקר אתה לא יכול לסבול את ההתנשאות המדומה של מישהו עליך, שאתה אומר, רגע, מה פתאום שהוא ינהל אותי? מה פתאום שהוא יהיה מעליי? אתה לא יכול לסבול את זה. וזה הבל, זה שטויות. בעולם האמת, במדרגות האמיתיות, אתה כן תוכל לסבול את זה. אז עזוב, זה עצת היצר, הניסיון להקל מעליך את חומר העבודה. זה לא דבר נכון. וזה במקום המעלה האמיתית והיקר הנצחי, שאף על פי שעכשיו אין מכירים אותו. מה הבעיה? שאנחנו חיים בעולם השקר. אז מבחינתנו זה דבר תיאורטי. אנחנו לא מכירים מציאות כזאת של מדרגת האדם לפי מה שהוא באמת. כי בעולם השקר אין לפי מה שהוא באמת. לפי מה שהוא באמת לא נחשב לכלום. לפי האימג', לפי איך הוא יצר תדמית שקרית, בלופרית, כן? אז אף על פי שאנחנו לא יכולים באמת להכיר, אנחנו לא חיים את המושגים של אמת, אף על פי שאין עכשיו אנו מכירים אותו ואת ערכו, על כן לא יחושו אליו. אז לכן עכשיו אפשר להגיד, אתה יודע מה, אז אני אהיה במקום באמצע. אבל אם יכולת להיות במקום יותר גבוה, אתה קובע עכשיו את מדרגתך בנצח, בעולם הנצח. אבל בזמנו, ודאי שיקירו לעמיתו, לצערם ולבושתם, ודאי שלא יהיה להם זה אלא צער גדול ונצחי. הרי לך, שאין הסבלנות הזו, כלומר הסלחנות הזאת, או ההנחות שהם עושים לעצמם, שאין הסבלנות הזה אשר הם דורשים לעצמם, להקל מהם חומר העבודה, אלא פיתוי כוזב, שמפתה יצרם אותם, ולא דבר אמיתי כלל. וכבר לא היה מקום לפיתוי הזה, לולי היו רואים אמיתת העניין. ולכן צריך את ההתבוננות. ככל שאתה מתבונן בדבר, אתה מפנים את זה שזה ממילא לא יהיה פיתוי כזה. היצר לא יצליח לפתות אותך להגיד, אתה יודע מה? אז אל תתאמץ יותר מדי. אתה יכול להגיע.
אתה בסדר איפה שאתה נמצא, זה עצת היצר. אבל לפי שאין מבקשים אותו והולכים ושוגעים לרצונם, הנה לא יוסר מהם פיתוים עד הזמן אשר לא יועיל להם. אבל מכיוון שזה נוח, אז אנשים מתפתים לזה. כי זה פשוט משחרר אותך מהצורך להתאמץ ובאמת להשקיע, כן? אז לכן אנשים רבים מתפתים, והם דוחים את זה ודוחים את זה עד הזמן שכבר אי אפשר יותר לשנות. כי אתה גמרת את הזמן שניתן לך פה, ואתה לא יכול יותר לשנות את זה. כי לא יהיה עוד בידם לתקן את אשר שיחתו. והוא מה שאמר שלמה המלך עליו השלום, בקהלת, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך, עשה. אתה חייב לעשות כל מה שאתה יכול לעשות. כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. כלומר, כשאתה גומר כאן את העולם הזה, אין אפשרות יותר לשנות. לכן הזמן היחיד שאתה יכול באמת להשיג את המדרגה שלך, זה רק כאן. שמה, מה שיש יש, וזהו. ואחרי זה אתה יכול רק להצטער על זה, וזה צער נצחי. כי הוא לא ניתן לשינוי. והיינו, כי מה שאין האדם עושה אתה, שהכוח של הבחירה מסור בידו מבוראו, הוא הכוח הבחירי, המסור לו כל ימי חייו, שהוא בהם בחירי, הוא מצווה לעשות, הנה לא יוכל לעשותו עוד בקבר ובשאול, שאין הכוח הזה עוד בידו. כי מי שלא עשה הרבה מעשים טובים בחייו, אי אפשר לו לעשותם עוד אחרי כן. ומי שלא חישב חשבון מעשיו, לא יהיה לו זמן לחשבו אז. ומי שלא יתחכם בעולם הזה, לא יוכל להתחכם בקבר. להתחכם הכוונה היא להתנהל בחוכמה. הוא לא יוכל יותר, זה זמן קצוב. ולכן כל דקה בעולם היא פוטנציאל מדהים וחשוב שראוי לנצל אותו נכון. וזהו שאמר שם, כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. ולכן זה הזמן, אין בלתו, וצריך לנצל כל רגע ולהתנהל נכון, וזה הפחותים במעלה. שלמי הדעת, מה שמדריך אותם זה השלמות, וכל פוטנציאל שאני יכולתי למצות ולא עשיתי בגלל בטלנות, עצלנות, דחייה, זה דבר שמבחינתי הוא נורא. ולכן זה כשלעצמו מספיק לי כדי להיות כל הזמן בעון, כל הזמן בעבודה. אלה שפחותים מהם, השלמות היא לא, הם לא מבינים את עניינה ומשמעותה עד הסוף, שלפחות התייחסו לעניין הזה, שאתה קובע כאן בעולם הזה ורק פה את המדרגה שלך במציאות הנצח. וכל מה שתעשה פה, ככה תראה שם. ומה שלא עשית פה, אתה לא יכול יותר להשיג שם. יש פה עוד את העניין של ההמון. מה? מה מטרת הקדיש? לא להרים קצת את ה... זה משהו אחר. אני מדבר עכשיו, מה האדם יכול לעשות בשביל עצמו? הקדיש זה מה שאחרים עושים על האדם אחרי שהוא כבר לא יכול לעשות למען עצמו, וגם זה מוגבל, זה לא שאתה יכול לשנות את המדרגה. קצת, כן, כן. אבל זה עדיין לא דומה, כאן הוא מדבר לא על אנשים אחרי 120, הוא מדבר על אנשים שחיים פה, מה צריך לעשות כאן. ההמשך הוא, כל ההמון, נשאיר את זה לפעם הבאה, אנחנו נעצור כאן, אבל שימו לב, אנחנו לומדים פה ספר, שמדריך אותנו שלב אחר שלב בצורה מאוד מאוד מובנית ומסודרת, מה הדרך להגיע לבאמת עבודה פרקטית מעשית. בעצם זה ספר לחיים. זה ספר שאני, כשאני משווה אותו לשטות שנקראת קאוצ'ינג, אז זה אלבון. כי הקאוצ'ינג זה איך להסתדר, להפיק יותר מהעולם הפיזי. כאן הוא מדבר על איך באמת האדם יכול לבנות את עצמו נכון ולחיות את החיים שלו בצורה המרבית, הנכונה והעליונה. אז אלה הדברים להיום.